שבת עמים, אנחנו נשמח פה. בגלל שפעם הייתי שם התמים ולפעמים נגיד מוציא אחד כדי לראות חצי לשמור על האוזניים וחצי לראות איך זה מרגיש. מי רוצה לראות מי פה? את הקהל? כאילו אנחנו לא רואים. ואז הייתי הולך לישון עם צפצוף באוזן אחת. יש מבינים? אז כאילו זה בעצם מה שקורה אם אנחנו עושים אותם בכלל. הנה, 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 יש פה אנשים קוראים. עכשיו בגלל שלא מכרנו את ההופעה הזאת באופן שבו כל המקום מלא באנשים על כל הכיסאות, זה יהיה סבבה אם תבואו מקדימה להיות איתנו באווירת הופעת שכונה. והכיסאות שלכם עדיין טובים. הם עדיין טובים, אתם יכולים לחזור לשם לשבת כפי מתעייפים. אני עשיתי את זה. עשיתי את זה במוריסי, במיוחד התרבות, זה היה סבבה. לשבת לגור. חברים, עוד דבר אחד אני רוצה להגיד. אני רוצה להגיד דבר אחרון, זה שאנחנו צריכים לנגן פאנק רוק, תודה רבה שהגעתם בערב. יש הרבה פעמים אנחנו פה בעולם הזה, אנחנו אומרים, וואלה, באתם להופעה, אז אתם יכולים ללכת למות, אבל אני באמת מנסה לנער את זה הערב ולהגיד תודה שבאתם, עדיין שיש מונדיאל, וזה יותר חשוב מכן מפאנק רוק הערב, אבל לא בשבילנו, נכון? השיר ראשון נקרא חוד בחיץ. אני שומע סותר, נשאיר לא טוב, למה אין כאן לא חבל לנו מהרחוב? כך שמעתי מקום שרוצה לתלתות, שחזקי בלרתי מקום, ושעכשיו נתתם כבד ברוח חיים, כך חלום עמדים ונחמדים יכולים, בוא נראה אותך מפריץ את זה למה, אני זמר משהו, בוא נראה ואני תגיד, אנחנו לא צריכים תחתם. Thank you.
השם הופענה עד הבית, אני רוצה להגיד תודה להופענה עד הבית, השיר הבא נקרא שעמום תנינים.